מה יעשה לי טוב בעתיד, ואז זה כבר נותן לו עוצמה, כאילו זה מדובר על טוב עכשווי. אתה יודע מה אני אומר? בן אדם לפעמים מתחיל לעשות את החישוב, מה יעשה לי טוב בעוד 20 שנה, ואז זה כאילו מספיק חזק הדמיון של הטוב שיהיה לו בעוד 20 שנה, כאילו מדובר על טוב של עכשיו. כדוגמה, אם נגיד אומרים לך, אתה מת מחר, הייתה מולך פיצה, היית אוכל אותה? אתה רוצה לאכול פיצה, היית שומר על דיאטה, אוכל פיצה? פיצה. אוכל את הפיצה, יפה, בדיוק, למה? כי אתה אומר, פיצה אני נהנה עכשיו. הדיאטה אני נהנה משהו בעתיד. עכשיו, אז מה, אז למה בן אדם מתלבט? כי הוא אומר, רגע אחד, אבל אני עכשיו הולך לסבול, אם אני אוכל את הפיצה, אבל אני הולך לסבול, לא, בסדר, בחישוב, אומר, אם אני אוכל את הפיצה, אני אשמי, ואז אני אסבול ב-20 שנה הבאות, תמורת הנאה של עכשיו. עכשיו, ואז יש לך את הספק. אבל לפעמים בן אדם, בגלל השיקול העתידי, הוא כבר, זה הופך לו להיות מחויב כמו הטוב של הרגע הזה. כאילו, כי בעצם מהות השאלה בהחלטה, זה מה יותר מחויב עבורי? מה יותר חשוב לי? מה יותר אמת עבורי? מה יותר ממשי עבורי? עכשיו, אז הדרך לפעמים לקבל החלטה, זה פשוט שאתה שואל את עצמך, אם הייתי, נגיד, אומרים לי שאני מת מחר, או נגיד לפעמים יכול להיות, נגיד, מת בעוד שנה, מה הייתי עושה? עכשיו, ברגע שנגיד בן אדם אומר לעצמו, נגיד שיש בן אדם יש לו ספק להתפטר, מאיזה מקום עבודה או לא להתפטר? להישאר עם הבחורה, לא להישאר. לצאת איתה, לא לצאת איתה. לנסות לצאת איתה, לא משנה. זה יכול להיות הפוך. נגיד בן אדם שהוא מפחד להתחיל עם מישהי, ואומרים לו, טוב, אם היית מת מחר, היית מתחיל איתה? נגיד בעוד שבוע. אז הוא אומר, כן, כי מה אכפת לי? אני רוצה לנסות ומה שיהיה. לדוגמה, זה יכול לבוא מהכיוון, מכמה כיוונים. כן. עכשיו, אז הרעיון הוא שברגע שבן אדם אומר לעצמו, רגע, ואם הייתי מת מחר, מה הייתי רוצה? בעצם הטכניקה הזאת היא בעצם לחשוף מה חשוב לך יותר עכשיו. כי לפעמים הספק הוא לא מה יעשה לי יותר טוב עכשיו, אלא מה יעשה לי יותר טוב עכשיו או בעתיד. אם אתה אומר, ואם הייתי מת מחר, ממילא הטוב העתידי נמחק, אז מה שנשאר זה טוב העכשווי. אז יותר קל לך לזהות מה יותר אתה רוצה כרגע. עכשיו, הבנו את זה? אבל כרגע, יכול להיות שאני כרגע רוצה לעתיד. דוגמה, אני חושב... לא, בסדר, בסדר, אז עוד פעם סיבבת את זה. בסדר, אז אין לזה סוף, ואני אומר בעיקרון, לא, לא, אני לא מסכים איתך, תרגלו. הוא אומר, כן, ברור שזה תמיד, הוא אומר, אבל גם שאתה רוצה עבור העתיד, זה עבור מה אתה רוצה עכשיו עבור העתיד. ובכל מקרה תמיד עבור עכשיו, זה נכון. אבל מצד שני... לא, לא רק זה, אני אגיד לך משהו, סליחה. העניין הזה, העניין הזה שאני חושב, דוגמה נניח, אני חושב שיעשה לי טוב עכשיו ללכת לאיזה מסעדה נניח. אבל אני יודע שזה כבר הטוב, אז זה סבבה, או סבבה, לא יהיה טוב, סביר. אבל לא הטוב שאני באמת מחפש, אני יודע שזה לא מה שאני מחפש באמת כרגע. ואני נניח חושבת פה, זה יותר מכוון. אבל יש אנשים לדוגמה, שאם אומרים להם, נגיד, מחר אתה מת, אז הם כל היום, נגיד, היו קוראים ספר דווקא. זה לא בהכרח טוב, אם מחר אני מת, אז יאללה, בוא תן לי לאכול ולשתות כל היום. לא בהכרח. יש אנשים שאומרים לו, אם מחר, תגיד, יש לך עכשיו שבוע אחרון לחיות, כל השבוע היה בים, נגיד, מסתכל על השמיים. יכול להיות, כאילו זה לא בהכרח שטוב, אם מחר אתה מת, אז יאללה, התבוננות נעלמה. מה שאני בא להגיד, ועכשיו אני רוצה לחדד את זה מאוד כיוון, קודם כל התשובה היא, קודם כל מה שאמרת עכשיו, היא לא תשובה מוחלטת. למה היא לא תשובה מוחלטת? כי הרבה פעמים גם ביחס לעכשיו אתה לא יודע מה אתה רוצה. זאת אומרת, גם אם הייתי מת מחר, אני לא יודע מה אני רוצה יותר היום. אוקיי? עכשיו, אני רוצה לתת את זה מאוד כיוון. רבי נחמן אמר שבן אדם יש לו כל מיני חרדות ופחדים ודברים, והוא מנהל את החיים שלו לפי הפחדים. פחות או יותר, אדם מנהל את החיים לפי פחדים. ואז הוא אמר, יבוא יום שבן אדם יהיה... לפי פחדים, זה לפי רצונות. לפי עוצמות רצון. לא בדיוק, כי זה לא לפי מה אני רוצה עכשיו, לפי מה אני מפחד שיקרה לי בעתיד. כן, אבל זה לא אותו דבר בדיוק. זה לא בדיוק אותו דבר. יש כרגע אני רוצה לאכול. לא קשור לזה שאני מפחד שאני אהיה רעב מחר. ויש כרגע אני לא רוצה לאכול, אני רק מפחד שאני אהיה רעב מחר. כן, אבל כל רצון... בסוף זה תמיד אותו דבר. בסדר? אנחנו מדברים על באמצע. עכשיו, אז רבי נחמן אומר שלפעמים בעולם יש לו פחדים, ואז הוא אומר יבוא יום, בוא נגיד את זה אחרת. רבי נחמן אמר, על שני סוגים של אנשים יש לי רחמנות. על שני אנשים, על שני, שתי כתות של אנשים אני מרחם. אחד על אלה שלא הכירו אותי, ואחד על אלה שהכירו אותי ולא עשו מה שאמרתי להם.
בסדר, בסוף זה כולה, רק תבחר איפה אתה נמצא. עכשיו למה? הוא אומר כי יבוא יום, שבן אדם יהיה עם הרגליים אל הדלת. מה זה נקרא עם הרגליים אל הדלת? לפני שכאילו מפנים את הגופה מהבית, אז ביהדות כאילו שמים את הרגליים לכיוון של הדלת, לא לצאת עם הראש, לצאת עם הרגליים. אז אומר הרב שאתה בעצם תמות, וכאילו תהיה בדרך להלוויה של עצמך, כאילו בדימויים, במטאפורות, רק בעצם אתה תחשוב על החיים כאילו, תגיד אוקיי, ממה פחדתי כל השנים? כאילו מה פחדתי? מה יכול לקרות לי? כי רוב הפחדים של הבן אדם הם פחדים גשמיים. ויש פחדים שהם רוחניים, נגיד הפחד לסבול, לצורך העניין, אם אתה מודע לעצמך אחרי שאתה מת, הוא בכל מקרה נשאר. עוד פעם, הפחד, נגיד, בן אדם אומר, פחדתי להיות בדיכאון. עכשיו בוא נניח, נגיד שבן אדם מת, אז הוא, ונניח, בהנחה שאנחנו מתייחסים למוות כאל תודה אחרי המוות, שזה לא משנה עכשיו לסבל בזה, אבל נניח שאתה מודע לעצמך אחרי שאתה מת, או שאתה כרגע בוחן את הדברים, בפרספקטיבה שאם הייתי מודע לעצמך שאני מת, אותו דבר, אז לדוגמה, פחד מדיכאון, זה עדיין רלוונטי. בכל מקרה, כי אם אתה מודע לעצמך, עדיין יש דיכאון, חרדה, פחד, הכל. אבל רוב הפחדים של האנשים זה פחדים גשמיים. מה יגידו עליי, מה יחשבו עליי, מה יקרה לי, איפה אני אגור, מה אני אעשה, פטרו אותי, אהבו אותי, כל הדברים האלה. עכשיו, לא יש תמיד, אתה אומר לעצמך כאילו, ממה פחדתי בעצם? מה... עכשיו, מה שהוא אמר, שהוא אמר על שני אנשים, אני מרחם, על אלה שלא הכירו אותי, ועל אלה שהכירו אותי ולא הקשיבו לי, הוא אמר, כי יבוא יום שהבן אדם עם רגליו אל הדלת, ואז הוא יראה, הוא יגיד לעצמו, איך קיליתי את ימיי, כאילו, איך... על מה בזבזתי את החיים שלי? כאילו, מה עשיתי פה בעצם? אז הוא אומר, ולמה הוא מרחם אליהם? הוא אומר שהם היו יודעים, שאם הם היו מצייתים אותי, אם הוא מקשיב מה שאמרתי להם, לא היה שום מדרגה בעולם שלא היו מגיעים אליה. כאילו, היו משיגים את כל מה שאפשר להשיג, די פעם היו מקבלים. עכשיו, בעצם מתחבר הדבר, זאת אומרת שלפעמים שם היה מפחד במשהו, הוא צריך... יש פה כמה פרספקטיבות, זה תמיד אחד הפרספקטיבה של המוות. יש את הפרספקטיבה של אם הייתי הולך למות מחר, האם זה היה מעניין אותי? ויש את הפרספקטיבה של אם כבר הייתי מת אתמול, האם זה היה מעניין אותי? שזה גם כן סוג של... שמת לב, קודם כל יש את הפרספקטיבה של אם הייתי אומרים שאני מת מחר, עדיין היה מעניין אותי? זה מראה עד כמה זה באמת מעניין אותך לעכשיו. ויש את הפרספקטיבה של אם הייתי מת כבר, נניח שאני מודע לעצמי, עכשיו, השאלה אם הייתי מת, נניח שאני, אם הייתי מת ונניח שאני מודע לעצמי, זה בעצם הדרך לבודד את, את התודעה מהגוף. כי נגיד לדוגמה, בן אדם אומר, מה אני רוצה? עכשיו, מה אני רוצה עבור עצמי, עבור הגוף שלי, עבור התודעה שלי, עבור התפיסה שלי? עכשיו, אז איך אתה יכול לזהות מה אתה רוצה עבור עצמך, מה אתה רוצה עבור הגוף? איך אתה יכול לזהות מה מניע אותך בבוקר, האם רצונות של הגוף או רצונות של הנפש? נגיד שיש שניים. אז אתה אומר, אוקיי, אם הייתי מת, אם נגיד היו הורגים אותי, מה מעניין אותי אחר כך? אז לדוגמה, במכה אחת נופלים לך רצונות גשמיים. איזה רצונות נשארים? הרצונות של התודעה. רצון שאהבו אותי, רצון להרגיש שלם עם עצמי, רצון להרגיש שאני יודע הכל, רצון להיות בעל יכולת, הרצונות האלה נשארים. כי הם רצונות כאילו רוחניים. אוקיי, ביחס לרצונות הגשמיים שאני רוצה שיהיה לי, אני דברים שקשורים לגוף. אתה מבין? מה אתה מבין? לא, לא הגענו, אבל לא מציגים את הנושא הזה. אף פעם לא מציגים את הנושא. בכל זאת, מה הבנת? קודם כל, יש כמה דברים. אחד מהם זה איך לבודד את ה... פה כמה דברים. בוא תחזור לראשון. הראשון היה שאחד מהכלי עזר לקבל החלטה ולברר לעצמי מה חשוב לי, זה להשתמש בטכניקה ש... מה היה קורה אם הייתי צריך למות מחר? איך הייתי מחליט? איזו החלטה הייתי מקבל? לא הייתי נפטר מחר. ואז זה כאילו, ואז יחדד לי את המחויבים הנוכחיים שלי ולא את המחויבים העתידיים. אז זה בטח חשוב את זה. עוד לבית היה ש... עכשיו, זה לא אומר בהכרח שבסוף אתה צריך לקבל את ההחלטה של מה שהיית עושה אם תמות מחר, אבל זה עוזר לך להבין מה אתה רוצה יותר
עבור עכשיו. זה לא משהו בהכרח טוב, אם הייתי מת מחר, לדוגמה. אם נגיד אומרים לך, אם נגיד עכשיו היית רעב, דוגמה, היית רעב, ואומרים לך שעוד 5 דקות אתה מת, נגיד, בא לך עכשיו או אפשרות לאכול, או אפשרות לקרוא ספר, יש הרבה אנשים שאומרים, אם בכל מקרה עוד 5 דקות מת, אני כבר מעדיף לנצל את זה לקרוא ספר, לצורך העניין. בכל מקרה אני מת. בסדר, אז אני יהיה רעב, ימות שאני רעב, זה לא משנה כל כך. עכשיו, לכאורה, אז אם בן אדם תמיד יעשה את משהו, אם בן אדם יחיה תמיד את הרגע הזה, ויגיד, טוב, אז אני לא אעשה שום דבר בשביל העתיד, אז הוא גם בשום שלב לא יאכל, לצורך העניין. כי לאכול, זה בדרך כלל, זה בשביל העתיד, אתה לא אוכל בשביל הרגע הזה. עכשיו, אז אם בן אדם יגיד, לא, אבל אני אוכל בגלל שאני מת מרעב, מכאבים של הרעב, אבל אם אומרים לך שעוד דקה אחת אתה מת, זה דבר, טוב, יאללה, תשאיר את הכאבים עוד דקה, לא אכפת לי. זה לא שם באמת בן אדם אוכל, נראה שהוא כל כך רע לו מהכאבים של הרעב, עד כדי כך שגם אם הוא מת עוד דקה, הוא אומר, טוב, אבל אני חייב לאכול משהו. נכון או לא? הוא אומר, טוב, עוד דקה, בסדר, יאללה. מה זאת אומרת? זה לא באמת כאב בלתי נסבל. עכשיו, מה שאני בא להגיד, שזה לא בהכרח שתמיד אתה צריך לעשות את הדבר שהיית עושה אם היית מת פה עוד רגע. אבל נגיד יותר מזה, שאם בן אדם, נגיד, היו אומרים לו, אם נלך עם זה עוד יותר עמוק, אם נגיד בן אדם היו אומרים לו, בעוד רגע אחד אתה מת, אבל לא מת סתם, אלא בעוד רגע אחד אתה יותר לא יודע שאתה קיים. מה אתה רוצה לעשות עכשיו, ברגע האחרון של החיים? אז הוא לא רוצה כלום. למה? כי ביחס לרגע הזה, מה זה משנה מה אני אעשה? שזה נקרא לצורך העניין, לחיות את הרגע ב-100%. אם אומרים לך, בעוד רגע אחד, רגע, לא עוד דקה, לא 20 דקות, לא יום. רגע, זאת אומרת, באפאף, במהירות של העיפוף הבאה שלך, אתה לא יודע יותר שאתה כאילו נמחק מה... נמחק, אבל לא רק מה, במובן שנמחק לך זיכרון, נמחק לך קיום, כאילו מוחקים אותך. שים דלית על כל הרצף ומוחקים אותך. עכשיו, אז הוא אומר אותו, אז מה אתה רוצה ברגע האחרון? זה לא משנה כבר. שזה מראה, שביחס לרגע הזה, אתה באמת לא רוצה כלום. שזה גם כן מעניין, כי זה כאילו אומר שכל הרצונות שלך זה תמיד ביחס לזה רגע אחר. כן. כי אם זה ביחס רק לרגע אחד, אולי לא רוצה כלום. עכשיו, מה שאני בא להגיד, שזה מה שנקרא לחיות את הרגע, זה באמת נקרא לחיות את הרגע. זאת אומרת, להגיע למצב שמבחינתך יש רק רגע אחד של קיום, אז במילה אין שום חיסרון. כי אם יש רגע אחד של קיום, אין שום חיסרון. זה לא לחיות את זה. כשאמרו לחיות את הרגע, הפירוש הפנימי של זה הוא, לא, כי אנשים לוקחים את הלחיות את הרגע עד האמצע. למה אני אספתי את זה? כי אני קודם אמרתי שבן אדם לא באמת צריך לעשות את מה שהוא היה עושה אם הוא היה מת בעוד שבוע. אבל מצד, למה? כי אז הוא נגיד לא יאכל ולא פה ולא שם. אבל מצד שני, אם בן אדם אומר, לא, אני רוצה לחיות את הרגע, אני מבחינתי חי היום כאילו אני מת מחר. אוקיי, סבבה, אבל קח את זה עד הקצה. תגיד, אני חי היום כאילו אני מת בעוד רגע. ולהקצין. הקצה של, אני אעשה היום מה שהייתי עושה אם הייתי מת בעוד יום, או בעוד שעה. עכשיו, אז אפשר להקצין את זה, למה היית עושה אם היית מת אתמול? אולי היית קורא ספר, אבל מה היית עושה אם נגיד היו מוחקים לך את התודעה אתמול? כלום. אומרת, אם אתה רוצה באמת לבדוק מה הכי חשוב לך כרגע, אז תחשוב רק על רגע אחד של מציאות. אם אתה אומר, אוקיי, ומה באמת הכי חשוב לי לרגע הזה? תשובה, בוא תנסה לחשוב שאין עבר, אין עתיד, יש רק רגע אחד. מה אתה רוצה לעשות בו? מי אמר שאני רוצה? מה שייך לרצות? לא משנה. אז בעצם... זאת אומרת, שמה באמת אתה רוצה? כי אם באמת היה משהו שאתה רוצה אותו, אז מה זה משנה שבעוד רגע אחד אתה נעלם? אתה עדיין רוצה אותו. אתה בעצם כל הזמן רק רוצה להתיר. הרצון זה פונקציה של להתיר. עכשיו, אם בכל זאת צריך למצוא מה אתה רוצה ברגע אחד של קיום, איזה רצון, אם תמלא אותו ברגע מסוים, אפילו ברגע אחד יעשה לך טוב, אז בעיקרון כל רצון, ככל שתחוש ברגע האחרון יותר חוות מילוי, יותר טוב לך. אבל איזה חוות מילוי יש ברגע? אם יש שני רגעים, ברגע אחד לא יכול להיות מילואי, צריך רגע של חיסרון, רגע של מילואי. אבל אם
כי ברגע אחד אתה גם לא יכול לדעת שאתה קיים, כי אין, אין לך את האפשרות לעבור ללא אני. אני לא אני. אין לך את אני לא אני. אז גם אין קיום. אבל אני חושב שיש לך שני רגעים. Okay. בוא נניח שיש לך שני רגעים. רגע וחצי, יש לך שני רגעים. אז בכל מקרה, הדבר שאתה בעצם רוצה, זה לחוש מילוי. שלצורך העניין, בהגדרה שלו, זה לחוש את המילוי המקסימלי. הוא רוצה להרגיש שלמות. שזה נקרא רוצה להיעלם, לצורך העניין. כי שלמות, ברמת ההגדרה, אתה יכול להרגיש רק אם אתה נעלם. משהו כזה. טוב, הבנו? לא, יש לי שאלה אחרון שבאת תחזור עליו. אל תמשוך את זה לשם עכשיו. תמשוך את זה לשם. סתם, אבל לא... מה שאלת? מה לא הבנת? אמרת שמילוי אתה יכול להרגיש רק שאתה נעלם. אמרתי, ברמת ההגדרה שלו... אמרתי, אם תבדוק מה אתה רוצה, אתה בעצם תראה שאתה כל הזמן רוצה, אתה כל הזמן רוצה בחוויית מילוי. ואם אתה תלך לנוסחה הכללית שלו, אז אני רוצה להרגיש מילוי ב-100%, ומילוי ב-100% בהגדרה שלו זה להיעלם. שזה בעצם אומר, מה אתה רוצה? להיעלם. כאילו, מה אתה רוצה יותר מכל? לא להיות קיים. עכשיו, למה חידדתי ברמת ההגדרה? כי ברמה הטכנית אתה יכול גם להיות קיים, וגם לקבל מילוי ב-100%. אתה יכול לפרק את זה ולהסביר למה זה... המילוי זה אומר, אני לא קיים? כי אם אתה קיים, אז אתה אף פעם לא שלם. כדי להרגיש שאתה קיים, אתה צריך להרגיש שיש משהו שאתה לא. את הקיום שלך זה הרצון? כדי להרגיש שאתה קיים... יש... אני מדבר על המילוי של הרצון. כדי להרגיש שאתה קיים, okay. אתה צריך להרגיש שיש משהו שאתה לא. Okay. אם אתה תרגיש שאתה הכל, מלא בהכל, אז אתה לא יכול להרגיש בכלל שאתה קיים. זאת אומרת שאם אין לך חיסרון, אתה לא מרגיש את הקיים. אז להגיד, אני לא רוצה שיהיה לי שום חיסרון. אני רוצה להגיד, אני לא רוצה... כי הדיון עצמו שאתה אומר, שבעצם הבן אדם שואף לא להיות קיים. אז אני אמרתי שמצד ההגדרה, בן אדם שואף לא להיות קיים. בפועל אתה יכול להיות קיים ועדיין להיות בשלמות. אבל בשכל, שזה לא אפשרי... זאת אומרת, זה עניין שכלי? אני אומר כזה דבר, אם אתה תנסה לבדוק מה אני רוצה, להרגיש מילוי או לא להרגיש חיסרון, זה אותו דבר. או שהחיסרון יתמלא, או שלא ידע חיסרון מלך התחילה. בכל אחד המצבים, אם אתה תגיד, אוקיי, אז אם אני רוצה, לא רוצה חיסרון, באמת, אני לא רוצה להיות קיים. בגלל שהשכל חושב, או זה או זה. ברגע שאתה מרגיש מילוי, אתה לא צריך לצרות חדשים. בוא נדבר על זה בנפרד. אוקיי? טוב. כן, על זה, על הקודם. כן, לגבי הרגע. אז מה ההבדל בין הביטוי מרגע לרגע? אם רגע אין קיום. בעיקרון, בשביל שיהיה רגע, צריך שיהיה שני רגעים. בשביל שיהיה רגע, אתה צריך שניים. ברגע אחד גם אין רגע. כי רגע זה זמן. זמן זה שינוי. אם יש רגע אחד, גם אין חוויית זמן. מה זה רגע? ולמה משהו השתנה? בשביל שיהיה רגע, אתה צריך שני רגעים. לכן, רגע זה כבר שניים. פחות מרגע זה אפילו לא רגע, אז אין זמן בכלל. שמה זה מאוד פרקטית, שכל אחד לפעמים, שיש דברים שמלחיצים אותו, הוא מתלבט איך לקבל החלטה, אם הוא רוצה לבדוק מה הוא יותר רוצה, שישאל את עצמו, אם עכשיו היית יודע שזה חודש האחרון של החיים שלי, מה היית מחליט? את זה או את זה? אז ככה אתה כאילו מקבל פרופורציות של מה באמת אתה רוצה. מה באמת אתה רוצה לעכשיו, אבל זה לא באמת מה שאתה רוצה. לא, לא מה באמת אתה רוצה, לא במוחלט. מה אתה הרבה יותר רוצה? ביחס לעכשיו, אבל אם משתית זה משתנה. נכון. אני יודע, אבל לפעמים אתה בכל מקרה צריך להחליט בסוף משהו, אז מה עדיף, להמר על ההווה או להמר על העתיד? אם בסוף... מה? על העתיד. אם בסוף יש לך נגיד 50% סיכוי ככה, 50%... נגיד יש לך התלבטות, ויש לך 50% צדדים לפה, 50% לשם. נניח, עכשיו... מה עדיף? נגיד שאומרים לך, מה אתה מעדיף לקבל? 100 שקל היום או מחר? מה אתה מעדיף? היום. היום. אבל מה אני יודע מה יהיה מחר? מחר זה מחר, ואם אני לא יהיה מחר, עדיף לקבל את זה היום. זה אותו דבר. עכשיו, אם אתה מגיע למצב שזה כבר הופך להיות שווה בעיניך, אז אתה אומר, אוקיי, אם הייתי מת מחר, מה הייתי עושה? הייתי רוצה את זה. אז בסוף עדיף לפדות את השק עכשיו, למה להגיד טוב, ואם בסוף התברר לי שחייתי יותר, אז חייתי יותר, אבל פחות עשית מה שרציתי. אבל אם אתה נניח, סתם לדוגמה, אתה אומר, יש לי 100,000 שקל, אני אשקיע אותם או שאני מבזבז אותם, החודש הזה? אם היית יודע שאתה מת מחר, הייתי מבזבז אותם. נכון. אבל זה לא מה שאתה רוצה, אתה רוצה כל את המחשב את זה. לא, תקשיב, עוד פעם. נגיד שיש לך עכשיו X כסף, ואתה אומר, מה לעשות, לבזבז? או להשקיע באיזה עסק.
אם היית מת מחר, רוב הסיכויים שהיית מבזבז. למרות שגם כמה כבר היית מבזבז, וגם יכול להיות שאולי היית משקיע בשביל ליהנות מההשקעה. ליהנות מחוות הריגוש. יכול להיות היית אומר, בוא נלך לקזינו, בוא מחרום, בוא נלך לקזינו. אולי אני אחי, אולי לרגע אחד יהיה אחי ישיר, אולי אני אמות אני. לא אכפת לי. עכשיו, אז מה אמרנו בעצם? עכשיו, אתה יכול לעשות את החישוב של המחר, ואתה יכול לעשות את החישוב של ההווה. עכשיו, אם אתה מקבל, עכשיו, אם אין לך ספק, אתה אומר, אני רוצה להשקיע, תשקיע. אבל לפעמים אתה מגיע למצב של 50-50, אתה צריך שובר שוויון. עכשיו, אם אתה צריך שובר שוויון, אז תבדוק מה מחויב לי עכשיו. זאת אומרת, אם אתה לוקח... אתה עושה מה שמחויב לך עכשיו. למה לא? אז זה לא 50-50. תסתכל עוד פעם. איך בסוף אתה מחליט? לפי מה שיש יותר יתרונות, נכון? אתה אומר, נגיד, 51% אני רואה יתרונות בלחסוך, 49% בלבזבז. אבל אם נגיד הגעת ל-50-50, עכשיו אתה צריך להחליט, להשקיע או לבזבז, עכשיו אתה צריך משהו שישנה לך את המאזן. אז מה אתה מחויב, ההווה או העתיד? ההווה. אתה לא חושב? מה יותר ודאי לך? החוויה של ההווה או החוויה של העתיד? מה עדיף, להרגיש טוב בהווה או להרגיש טוב בעתיד? תלוי כמה אתה תרגיש טוב בעתיד וכמה אתה מרגיש טוב בהווה. כן, אבל בהנחה שהגעת בסוף ל-50-50. עוד פעם, אם אתה מראש עובר... אם אתה אומר, תראה, אני יכול היום... אתה אומר כזה דבר, נגיד שעכשיו יש לך 10 שקלים לבזבז אותם או למלא לאותו. נניח, אז הרבה אנשים אומרים את 10 שקלים האחרונים, החלטתי למלא לאותו. למה? לכאורה 10 שקלים האחרונים, תאכל בהם משהו. הוא אומר, לא, מקסימום אני אמות, אז הפסדתי את האוכל האחרון, אבל יכול להיות שאני אתעשר או משהו כזה. אני מדבר עוד פעם על מצב שבו אתה מגיע ל-50-50, שמבחינתך אתה לוקח את כל ההנאה שיכולה להיווצר לך בעתיד מאם תחסוך, ואתה לוקח את ההנאה שיכולה להיות לך כרגע מאם תהנה, ואתה אומר, שווה לשווה, אז איך נחליט? אז אני אומר, ההווה מחויב מהעתיד. ההווה יותר מחויב, אז אתה אומר, אוקיי, ואם אני מת מחר... בדיוק הדוגמה של 100 שקל, האם הוא מחר? בהנחה שזאת 100 שקל? כן. כן, באחד הדבר. עכשיו, מה יעשה אדם שקיבל החלטה לפי מה חשוב היום, ועשה את מה שבאותו יום, ואחר כך העריך ימים? מה יעשה אותו אדם? נגיד, אדם שאמר, אם אני מת מחר, מה הייתי עושה? מבזבז את כל הכסף, נגיד. אוקיי, מבזבז את כל הכסף, ואז לא מת מחר. לא, למרות שזה, אם אתה אומרים לך שאתה מת מחר, גם תיקח משכנתא לפני. אתה יודע, למה אני לא מבזבז את הכסף? לך, תיקח משכנתא, ואז תבזבז. כן, עכשיו, מה לעשות בנאדם שהלך לקח משכנתא, בזבז, תיקח הלוואות בשוק האפור. עכשיו, מה יעשה בן אדם שלקח... לקחת לו בשוק האפור, אמר, טוב, אני מת מחר, לא אכפת לי, ולא מת מחר. מה יעשה? מה שעושה בן אדם ש... הוא יכול להרוג את עצמו מחר. מנסה לצאת מהמצב. מה שהוא יכול לעשות, תמיד לחשוב עוד פעם, מה יקרה אם אני אמות מחר. כי אם אתה תמיד יהיה במחשבה של מה יקרה אם אני אמות מחר, אז לא יהיה אכפת לך מה יקרה לך. זאת אומרת, אם כבר החלטת להצמד לקו שאומר, אני מבחינתי מת מחר, צמד אליו עד הסוף, ואז בכל מקרה לא יכול לקרוא לך שום דבר. זאת אומרת, אם נגיד, לא משנה מה תעשה, נגיד שאני אומר לך בשוק אפור, לא משנה מה קורה. אם אתה אומר, אם אתה נצמד לאני הולך למות מחר, מבחינתי היום זה יום האחרון של החיים שלי, אז באמת זה לא משנה, אז בשום שלב אתה לא יכול להיות מות מחר. זה לא משנה, זה לא משנה פחות יום, לא משנה. זה כל מה שיש לך. בסדר, זה לא משנה. אני אומר עוד פעם, שאם אדם נצמד לשכל של, נגיד לחשיבה של אם אני אמות מחר, הרי מה הסיפור של אנשים שמפחדים ללכת אחרי זה רעיון, כולי נדפוק אותם אחר כך. אבל אם אתה גם אחר כך תצמד לאותו רעיון, אז מה יכול לקרות לך? כי לא משנה, תחשוב בהיגיון, אם כל יום אתה קם בבוקר, מתוך מחשבה של, היום זה יום האחרון של החיים שלי. מה כבר היה יכול להיות לך באותו יום? עכשיו אתה אומר לא, אבל אני לא חושב שאני הולך למות מחר. אם אתה לא חושב שאני הולך למות מחר, אז גם אל תבזבז את הכסף על זה שאתה הולך למות מחר. אבל יכול להיות, כי אם אתה נוסע על אופנוע, אתה לא רוצה לעשות פעולה, כי יש לך יום אחד לבלות. כן, אבל אפשר לאיים עליך? להגיד לך, אתה יודע, רק תיזהר שלא תמות מחר? אני חושב שאתה יכול להגיד לבלות, בוא נבלה, ניתן יותר גז. אבל
לבלות כן, אבל עדיין יש בך פחד. כי אתה לא באמת חושב שאתה הולך למות מחר. לא, יש לך פחד ביחס ליום. אתה לא באמת מפחד ביחס, נכון, אמת, אבל הרבה פחות, הרבה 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 פחות מפחיד והולך למות הערב מאשר הולך למות בעוד 30 שנה. עכשיו, אז יבוא בן אדם להגיד כן, אבל אם עכשיו נגיד, יזרקו אותי לכלא ויענו אותי ולא יודע מה, אז הוא יגיד כן, אז אני אמר מה נגיד, הוא יגיד לו, טוב, אז תגיד כל יום בבוקר, תגיד, היום זה האחרון של החיים שלי. הוא יגיד כן, אני אומר, אבל זה לא עובד לי. זה הפוך, אפילו אני חושב שזה הפוך. לא משנה, תקשיב רגע אחד, הוא יגיד כן, אבל אני מנסה לשכנע את מי שזה יום האחרון של החיים שלי ולא אכפת לי, ואני לא מצליח להרגיש את זה. נגיד לו, כי אתה לא באמת חושב שאתה הולך למות מחר, אז לכן אתה לא יכול להרשות את עצמך לבזבז את הכסף אתמול. אם אתה באמת משוגע להיות בחווה של אני הולך למות מחר, אז תעשה מה שאתה רוצה. עכשיו, איפה הבעיה? שבן אדם אומר, אוקיי, אני אבזבז, למרות על זה שאני מדמיין שאני הולך למות מחר, ולא באמת מרגיש את זה, מאז שבאים אליו עם הבעיות, אני אומר לו, טוב, אתה לא אמרת שאתה הולך למות מחר, נכון? אז הוא אומר, לא, אבל לא מרגיש שאני הולך למות מחר. אז למה לקחת את ההלוואה? אני מבין את הכוונה. כאילו, יש לו פער בין ההבנה, מה קורה? מה? אתה בסדר? כן. אתה הולך למות. עוד הרבה זמן. אוקיי, אז כל החלטה, נכון. לכן ההחלטות אצלו הרבה יותר דרמטיות. זאת אומרת, אם אני אעשה ככה, זה יכול להשפיע לי עד סוף חיי. אז מה שהצעת מההתחלה לא שווה. אז מה שהצעת מההתחלה? לא משנה. אני נתתי לו כיוון למחשבה. הוא לא חייב לעשות כלום, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. הוא יכול להגיד, יום האחרון של החיים בא לי לסבול. בוא נגיד שהייתי צריך לחיות עוד מיליון שנה, מה הייתי מחליט? זה מה שאני רוצה, ככה בא לי. מה שאני בא להגיד, שרבי נחמן אמר, זה לא ישים. מה שאני בא להגיד, רבי נחמן אמר, שאחרי שלושה אנשים, יש את אלה שחוסכים, יש את אלה שכל יום מבזבזים, ויש את אלה שחוסכים ומרגישים שהם מבזבזים. זה השלוש דרגות. אבל רבי נחמן אמר שבדרגה השנייה שאתה כל יום מבזבז, ואתה אומר, לא אכפת לי מה יהיה מחר, אתה צריך להיות מאוד חזק בדבר הזה. כי אם אתה פתאום תסתכל על מחר, אתה יכול להיות שאיבד את הפוקוס ואתה נופל. כמו נגיד שאתה כאילו הולך על איזה חבל צר כזה, ואסור להסתכל על זה, אתה מסתכל על זה, אתה נופל. יש שלוש דרגות, יש את אלה שהם חוסכים, לא סומכים על אלוהים שיתן להם לאכול מחר, אומרים לא, אני צריך לדאוג לעצמי, אלוהים לא יכול לפרנס אותי. יש את אלה שאומרים, אני מתאמץ לנשום, מתאמץ זה, לא, מעצמו, נכון? אחר יבוא אוכל, איך יבוא, לא יודע, יבוא. אלוהים יבין מה סיימתי לאכול, לא אכפת לי, מה שיהיה מחר יהיה, לא אכפת לי מכלום. זה כאילו דרגה, יותר גבוהה של ביטחון. ויש את האלה שהם עוד יותר צדיקים, שהם חוסכים, ומבחינתו זה לא פוגם לו בתחושה של הביטחון שבכל מקרה בסדר מחר. שזה לא על חשבון כאילו הנאה. עכשיו, רבי נחמן אמר שאם אתה אומר, אני אמר עכשיו אני בוטח באלוהים, נגיד דהו שדיברנו אותי, אם הוא היה אומר, אני בוטח באלוהים, לא עובד יותר. נגיד, זה היה עובד לו, היה עובד לו, אבל בתנאי שהוא לא היה מרפא מהמחשבה הזאת. כי אם, זה כמו משמע שנסופר על יוסף בתנך, שהיה בבית כלא, ואז הגיע מועד השחרור שלו, ברמה הקוסמולוגית הגיע מועד השחרור שלו, ואז הוא כזה אמר, טוב, אני מחכה יותר מדי זמן, בוא נגיד למישהו, תקשיב, דבר עם הוא בבקשה שיעשה לי טובה, איך שהוא אמר, דבר עם הוא שיעשה לי טובה, אמרו לו שיעבוד שתיים בכלא. אבל אם אתה סומך עליו עד הסוף, אתה לא יכול באמצע כאילו, אתה סומך עליו, באמצע אני טוב, רגע, ואם הוא שכח אותי, אז שכח אותי, אוקיי, עכשיו הלך לך גם מה ש... זה כמו נגיד דברים שאתה צריך להישאר עד הרגע האחרון. אם אתה נשבר טיפה לפני, איבדת את ה... את הבלוף. למה את הבלוף? כי אתה עושה אצלך איזה טריק במוח. למה בלוף? מסתכל על זה, כי אתה יכול להגיד... אם אתה תגיד לך, אני סומך... אם זה לא מספיק חזק, אתה צריך להתאבד את זה, זה בלוף. לא, אם נשברת לפני, זה אומר שקודם זה היה בלוף. נכון. בסדר. בלוף חלקי, יחסי. לא, אבל זה בלוף. אבל זה לא בלוף. אם היית נצמד לזה, אז באמת לא אכפת לך מה קורה. אם נגיד אתה אומר לעצמך, לא אכפת לי מה היא חושבת עליי, דוגמה. נגיד, לא אכפת לי מה היא חושבת עליי. עכשיו אתה נצמד רק למחשבה הזאת, אתה פועל בצורה מסוימת, אבל אם פתאום עכשיו...